הדובר הבא זה חברנו חי איתן כהן ינורצ'ק, שהוא חוקר של טורקיה המודרנית במכון ירושלים לאסטרטגיה לביטחון ובמרכז משה דיין לחקר מזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב. דוקטור כהן ינורצ'ק קיבל את הדוקטורט שלו מבית הספר להיסטוריה של אוניברסיטת תל אביב, וכיום משמש כמרצה בחוג להיסטוריה של מזרח תיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב, וגם באוניברסיטות העברית, אריאל ובן גוריון. בבקשה, חי. שלום לכולכם. אחרי ההרצאות האופטימיות, אני חייב לדכא אתכם. אני הולך לדבר על טורקיה. התמונה הזאת בעצם מדברת בפני עצמה. זה ממש צולמה ממש לפני המלחמה אפילו. התמונה הזאת צולמה בכניסה של המוזיאון הארכיאולוגיה באיסטנבול. מי שנמצא שם, הילדים, התלמידים, מה שנקרא, מתחת לגיל 18, קטינים, שפשוט אוהבים את המועל יד הנאצי ופשוט משחקים את המשחק נאצי. אוקיי? אז זה פשוט מזעזע, עשה כותרות וכולי, אבל אנחנו בסופו של דבר, כשמסתכלים על מה שקורה בטורקיה של ימינו, מסתבר שזה היה קצה הקרחון. כמישהו שגדל בטורקיה, אני גם חוויתי בילדותי גם פעם, מפעם לפעם, קצת אנטישמיות פה ושם, אבל אף פעם, כשאני מסתכל לטורקיה של ימינו, אני באמת לא יכול לזהות את המדינה שאני גדלתי בה. ועכשיו אני קודם כל רוצה להראות לכם, טיפה רוצה לתת לכם איזשהו רקע היסטורי, ולאחר מכן כמובן נתמקד בימינו. כשאנחנו מסתכלים ללאומיות הטורקית, מן הסתם אחרי הקריסה של אימפריה עות'מאנית, ראינו שיש לנו פה מדינה חדשה, והמדינה החדשה פשוט לא הייתה כל כך סובלת את המיעוטים שבתוכה בגלל הטראומה של מלחמת העצמאות הטורקית. ומה שאנחנו רואים פה זה השלושת העמודים המרכזיים של זיה גקלפ: טורקיפיקציה, איסלאמיזציה, מודרניזציה, טורק לשמק, איסלאם לשמק, מועסר לשמק בשפה הטורקית. מה שאנחנו רואים פה זה מה שנקרא, זה שלושת העמודים המרכזיים של זהות הטורקית. כפי שאתם יכולים לראות, למרות העובדה שעל הנייר, למשל, אני מוגדר בתור אזרח טורקיה או טורקי, אבל בעצם המדינה הטורקית לא סופרת אותי כטורקי. משמעות הדבר, אני לא יכול להיות נשיא המדינה, אני לא יכול להיות שר, אני לא יכול להיות שום דבר. אוקיי? אז מן הסתם יש איזושהי הבנה כזאת מיהו טורקי. הטורקי חייב להיות בראש ובראשונה מוסלמי. ומן הסתם, כשאנחנו מדברים על האנטישמיות הטורקית, אז אנחנו גם כמובן חייבים לדבר על האישיות המאוד בעייתית הזאת, ג'וואט ריפאת אטילחאן. ג'וואט ריפאת אטילחאן, במהלך מלחמת העולם הראשונה, בין 1914 ל-18, הוא שימש כחייל עות'מאני בארץ ישראל, ומן הסתם התגאה בזה שהוא תפס את אנשי נילי, את שרה אהרונסון, אבשלום פיינברג וכולי. אתם מכירים מן הסתם את כל האנשים האלה. מאוחר יותר, אחרי המלחמה, הוא הביא את השנאה שלו כלפי העם היהודי לטורקיה החדשה. במהלך 1933 בעיקר, בעקבות ההזמנה שהוא קיבל מגרמניה הנאצית, הוא הגיע וביקר בגרמניה, נפגש שם עם יוליוס שטרייכר, ופשוט הביא לנו את דר שטרומר. הוא קיבל שם את כל התכנים של דר שטרומר, ובאמצעות דר שטרומר הטורקי מילי אינקלאפ, אז הוא התחיל בעצם לפמפם את האנטישמיות הגזעית אל תוך הורידים של העם הטורקי. מה שחשוב פה, בבקשה, אני הבאתי לכם כמה תמונות מהספרים שלו, כיצד היהודים השתלטו על כל העולם. הנה טורקי, תדע, זה האויב שלך. אוקיי? אז אנחנו מדברים על האנטישמיות טהורה נוסח גרמניה הנאצית. מאוחר יותר, עם הקמה של מדינת ישראל, אנחנו התחלנו לראות שהוא שינה את הסגנון שלו,
והתחיל לדבר על טורקיות ועל אסלאם וכיצד מדינת היהודים מהווה איזשהו איום משמעותי נגד המדינה הטורקית. אבל הוא לא כמובן היה לבד, היה לו חבר מאוד קרוב בשם נג'יב פאזל קסקורק, והנה כפי שאתם יכולים לראות אחד מהציטוטים הבולטים שלו, אמרתם יהודים הם המקוללים אשר יהיו מוכנים לשרוף את כל העולם על מנת לבשל את הביצים שלהם. אוקיי, אז הבן אדם בעצם שונא אותנו בדם. הוא היה איש רוח מאוד מרכזי, הוא הקים את הכתב עת בשם מזרח הגדול והתחיל בעצם לפמפם אנטישמיות. הוא תרגם את זקני ציון, הפרוטוקולים של זקני ציון בשפה הטורקית, חילק אותם ללא תשלום לכל מי שרוצה לקבל. לאחר מכן הוא ועטילחן ישבו ביחד והתחילו לכתוב ביחד, וכל הדברים שהם כתבו בעצם השפיעו עמוקות לאסלאמיסטים הטורקיים. ובדיוק בנקודה הזאת אנחנו חייבים להפנות את תשומת ליבנו לאוניברסיטאות, לאיחוד הסטודנטים האוניברסיטאות השמרניות, בדיוק איפה שבעצם הנשיא של ימינו ארדואן צמח. אבל זה לא שם, זה לא רק זה. היה לנו ראש הממשלה אנטישמי, אנטי יהודי, אנטי ציוני, נג'מטין ארבקן. הנה הציטוט: אנחנו לא אומרים כי מתחת לכל אבן יש יהודי, אולם היהודי לא משאיר אף מקום ריק מתחת לאבן. אוקיי? אז הבן אדם הזה מאוחר יותר, אחרי שהוא ספג את האנטישמיות מעטילחן וקסקורק, מקים את המפלגה האסלאמיסטית הטורקית, ומן הסתם לאחר מכן מי יהיה יד ימינו? כמובן רג'פ טייפ ארדואן, הנשיא הטורקי שלנו. כן, אבל חייבים לדבר, לפני שאנחנו נעבור לנשיא ארדואן, חייבים לדבר על הספר הזה הקונספירטיבי של גרי אלן, No None Dare Call It Conspiracy, וכמובן תרגמו את זה לשפה הטורקית, המדינה הסודית הכלל עולמית. אוקיי, אז כלומר יש פה איזשהו אנשים מאחורי הקלעים שהם יהודים, הם משתלטים על כל מיני מקומות בעולם. אוקיי, ואז הם גם מנסים עכשיו לשלוט על טורקיה שלנו. אוקיי, זה בעצם המסר העיקרי. תחת ארבקן הוקם מפלגה, ולמפלגה יש עיתון בשם מילי גזטה. מילי גזטה תרגם את הספר הזה, הפיץ את זה לקהל הרחב, ופשוט עד היום אפילו ישנם אתרים אנטישמיים טורקים שנשענים על התיאוריות הקונספירציות האלה. ונגיע לארדואן, ומן הסתם האיש הזה ספג את כל המורשת הזאת שנובעת מעטילחן, מקסקורק ומגרי אלן ומלי גזטה וכולי. כשהוא באותו היה סטודנט באוניברסיטה, כתב איזשהו מחזה תיאטרון בשם מס קום יח, מס בשביל פרי מייסנס, מסון, אוקיי, בונים החופשים, קום זה קומוניסטים, ויח זה אנחנו, היהודים. אז שלושת המרכיבים האלה, מס קום יח, בסופו של דבר הם בעצם מנסים להשתלט על המדינה שלנו. פשוט אנחנו לא כל כך חיוביים. וגם כשאנחנו מדברים על ארדואן, ב-2014 היה איזשהו אסון מכרה במערב טורקיה, כשהוא התעמת עם כל מיני מפגינים, אז ברגע שהוא לא שלט בעצמו, פשוט הוא רצה להשפיל איזשהו מפגין, ואז הוא שאל את המפגין, הוא התחיל לצעוק כלפיו, לאן אתה בורח זרע ישראל? אוקיי? אז ברגע שהבן אדם לא שולט בעצמו, המילת גנאי הראשון שיצא מפיו היה על ישראל, לאן אתה בורח זרע ישראל? מה זה אומר זרע ישראל? כולם חושבים שאתה מוסלמי, אבל אתה זרע ישראל, משמעות הדבר, אבא שלך הוא יהודי, כנראה אמא שלך נאנסה על ידי יהודי, אז לפי השריעה אתה לא מוסלמי, אמא שלך לא יודעים מה היא, מה הוא, אוקיי? ומן הסתם אתה בעצם ממזר, כי אנחנו לא יודעים מי אבא שלך, אוקיי? זה בעצם, יש פה כמה שכבות של הכללה הזאת.
ומן הסתם, למרות הכל, ממש לפני המלחמה, ארדואן זה ארדואן, ממש פרגמטי לחלוטין. לפני המלחמה נרמול יחסים עם ביבי נתניהו בשולי ההום, וממש אחרי המלחמה, מן הסתם, עכשיו אנחנו מתהפכים. בבקשה, קבלו את הפרסה של ארדואן ב-25 באוקטובר, הוא מכריז מעל דוכן הפרלמנט הטורקי, שחמאס אינו ארגון טרור, אוקיי? זה בעצם מקפצה, זה איזשהו עלייה, הסלמה מאוד משמעותית בעמדתה של טורקיה כלפי מדינת ישראל. זה לא רק טורקיה שתומכת במאבק הפלסטיני, אלא זה עוד נקודה נוספת, עוד מדרגה נוספת. זה אומר שטורקיה גם תומכת באופן מאוד משמעותי בארגון הטרור חמאס. אני עכשיו הבאתי לכם את הצילומי מסך של השופר של השלטון של ארדואן, עיתון יני שפק, שדי מזוהה גם עם מכון מחקר סטה. הנה בבקשה, קבלו, חמאס אינו ארגון טרור, אלא ארגון לוחמי חופש. יש לנו פה, יש להשמיד את מדינת הטרור הזאת. העולם צריך להשמיד את הווירוס הזה. נתניהו הוא הקצב של עזה. הנה בבקשה, יש לנו פה בנליזציה של השואה, במקום אושוויץ, הם קוראים לזה גזה שוויץ, אוקיי? בלשון גזה, עזה, אוקיי? הם קראו לנקודות המעצרים של צהל מחנות ציונאצי, מלשון ציונות ונאצי ביחד. וארדואן שואל, איזה מין הבדל יש ביניכם להיטלר? אם אתם לא ידעתם, אנחנו גם מואשמים על ידי ארדואן על בסיס יומי שאנחנו רוצים לכבוש את מזרח התיכון, ועזה בעצם זה הנקודה, נקודת ההתחלה. ברגע שאנחנו נוכל להשתלט על רצועת עזה, מאוחר יותר מלבנון לסוריה אנחנו נעלה צפונה, וכפי שאתם יכולים לראות, דרום מזרח טורקיה מסומנת תחת ארץ המובטחת. אני לא צוחק, זה באמת מה שקורה בעיתון, 21 בנובמבר 2023, כותרת ראשית, אוקיי? וכמובן יהודי טורקיה נמצאים תחת זכוכית מגדלת של האסלאמיסטים, ויש לחץ מאוד כבד על הקהילה. הקהילה מורידה את הפרופיל בצורה מאוד משמעותית. אפשר להגיד כ-80% של בתי כנסת נסגרו. יש כמה בתי כנסת שהקהילה הולכת ומתכנסת שם. כמובן עדיין מקיימים תפילות וזה, אבל תחת הבטחה מאוד כבדה. והנה אתם רואים פה שהציונים האלה, היהודי טורקיה שמחזיקים באזרחות ישראלית, שהם, שנשלול את אזרחותם. עכשיו אני הולך להראות לכם רק תמונות, אוקיי? מבלי ציטוטים ומבלי זה. בבקשה, קבלו פה תמונות מזעזעות שהחברים שלי צילמו ושלחו אליי. חי, תראה להם גם את זה, חי, תראה להם גם את זה. הנה, הייתי במסעדה ההיא, הייתי פה במקום הזה. תראה את זה לישראלים. בבקשה, זה בעצם בצד השמאלי שלנו, יש לנו פה חנות ספרים בעיר העתיקה באיסטנבול, כתוב Jews are not allowed, אוקיי? אין כניסה ליהודים. ויש שם מונית, אין עלייה לנוסעים ישראלים, אוקיי? ידידה שלי ממוצא ארמנית שלחה לי את התמונה הזאת, זה סמוך לחנות שלה. כל אחד ואחד היה דורך על דגל ישראל והיא צילמה ושלחה לי. זה התמונות, שתי התמונות שאתם רואים פה, זה בגרנד בזאר, בקפלצ'רש, מי שהיה היה, אז משתמשים בדגל שלנו כשטיח. התמונה הזאת צולמה ממש קילומטר, כקילומטר במרחק לשדה תעופה של אנקרה. הנה אתם רואים פה את ביבי נתניהו כחזיר, עם התיוג Baby Killer Israel והסווסטיקה העקומה. פה במחוז אפיון קרה היסר תלו את נתניהו עם כיתוב ישראל הטרוריסטית, מחבלת. מן הסתם אקסה תעופנה, אוקיי? זה שפה הטורקית, הסמיכות היא הפוכה. אז ה-I בסוף זה הסמיכות, תעופן זה המבול, ואקסה זה אקסה, אוקיי? אז גרפיטי כזה. במקום עבודה זה אנחנו מטילים חרם על מוצרים ישראלים, בבקשה אל תקנו.
נכנסתם, אתם עדיין נחושים לקנות את המוצרים הישראלים, אז אנחנו סימנו אותם בשבילכם, אנא מכם לא לקנות את המוצרים הישראלים האלה. זה צולמה בעיר סיבס, לא להאכיל את הנחש היהודי, כי אחרת הוא יתחיל להשפריץ את הרעל שלו עלינו. זה צולם, התמונה הזאת צולמה בעיר בטמן במזרח המדינה. כפי שאתם יכולים לראות, גם הטורקית שלכם מספיק טובה כדי להבין מה כתוב פה. טרוריסט ישראל כתוב פה, כן? ישראל הטרוריסטית. וכתוב פה, חמאס הוא הכבוד שלנו, דרישות שלום חמות לחמאס. אם לא די בכך, בבקשה, איסטנבול, עיר העתיקה, אוקיי? אז החומות, כתוב פה גם אבו עוביידה, דובר של החמאס. הקסאם הוא הכבוד שלנו. אתם הולכים ברחוב, פתאום אתם מסתכלים למטה ואתם רואים פה ישראל רוצחת ילדים. אתם נמצאים בשכונת אולוס היוקרתית, איפה שגרים הרבה יהודים. פה יש לנו את הקניון על שם אקמרקז. פה אתם רואים את עבד אל חמיד השני, שהוא היה נחשב כאבי הפן-אסלאמיות, ייחוד של כל המוסלמים, כתוב פה ישראל הרוצחת. חבר שלי מאוד קרוב נסע לביירם פשה, באיזשהו אזור די שמרני בטורקיה, כדי לקיים ישיבת עסקים, נכנס לבניין כדי לקיים את הישיבה, פתאום נדהם, מצלם, שולח אליי, הנה זה התמונות, אוקיי? ואתם שימו לב, דגל טורקי ודגל פלסטיני ביחד, האדום זה מחנה המשותף. וכמובן אנחנו גם פרו-חות'ים, אוקיי? אז הנה, אותו העיר העתיקה באיסטנבול, אנחנו כולנו תימנים, כן? הטורקים לא כל כך אוהבים ג'חנון, אבל עדיין, כן? שוב, באיזשהו מסעדה יוקרתית, נכון שיש את הפטריות של חימום שאנחנו יושבים מתחתם, מישהו בעצם שם את החותמת מגן דוד ישראל הרוצחת, זה בשדרות ואליקון בשכונת נישנטה היוקרתית, ישראל רוצחת ילדים, אני כמעט סיימתי באמת. זה כניסה של מטרובוס באיסטנבול, פה אזהרה לציבור להימנע מקניית מוצרים ישראלים, וזה הכי משעשע. מי אוהב פה כדורגל? אף אחד. טוב, סבבה, מעולה. אז בטורקיה יש שני מועדונים מאוד חשובים, פנרבחצ'ה וגלאטסראי, אוקיי? אז מה שכתב פה, מי שכותב פה זה אוהד פנרבחצ'ה, הוא כותב גלאטסראי ההומו, אני מצטט, מתנצל, את הישראל של טורקיה. אוקיי, אז תחשבו במחשבה שלו מה זה ישראל, הוא רוצה להשמיד את גלאטסראי מהשנאה, גלאטסראי ההומו, את הישראל של טורקיה. וכמובן היהודים בעצם מוצגים כיהדות מוצגת כמאוד בעייתית, זה בעצם כאילו אנחנו מבצעים פה רצח עם במרכאות בגלל יהדות, בעצם בגלל התורה שסולפה בעצם מכתיבה. ומדוע היהודים בעצם הורגים ילדים? כי לאורך ההיסטוריה גם בחג פסח היהודים נהגו לשים קצת דם למצות וכולי וכולי, ממש עלילות דם, אוקיי? ופה אנחנו נסיים בראשון בינואר 2024, אוקיי? יש לנו 8:30 בבוקר עצרת. למה? כי בטורקיה שאני גדלתי, וגם היום זה ככה, 31 בדצמבר, New Year's Eve, סילבסטר, זה חג, אוקיי? אף אחד לא עובד למחרת. אבל כל מי שחילוני הולך לפאב, שותה בירה, משתכר, ולמחרת קם בסביבות 12:30-1, אוקיי? אבל כל מי שלא חוגג, זה הפגנת כוח, הפגנה שאנחנו לא מציינים את, אנחנו לא מציינים את הסילבסטר. בשעה 8:30 בבוקר, תראו, כל מי שהיה ליד עיר העתיקה באיסטנבול, זה גשר גלאטה ההיסטורי שחיבר בין הקרן הזהב לשכונת פאטיק,
אוקיי, אז מה שאתם רואים פה, אנשים מילאו את הרחובות, פתחו פה דגל פלסטין ענק, וזה בעצם בנו של ארדואן, אבל יש פה תחרות. קבלו פה בנו של ארדואן, חתן של ארדואן, השר האוצר הכושל שלנו, והכוכב העל, סלצ'וק בייראקטאר, מי שבעצם, הוא בעצם הבעל של החברת בייקר, שבעצם מייצר את המזלטים הטורקים. ובזה נסיים. אלרינזה סאלק, יבורכו ידיכם. מתי אנחנו אומרים את זה? כשאימא שלנו, כשאישה שלנו מבשלת לנו איזשהו אוכל טעים, אז אנחנו אומרים להם אלרינזה סאלק. אוקיי? כלומר, הם אומרים את זה לנאצים, שכל הכבוד לכם שהרגתם יהודים, אוקיי? אז חברים, אני מאוד מתנצל, אני לא יכול להגיד דברים חיוביים. המצב באמת על הפנים מזעזע מיום ליום יותר רע. היום ארדואן, אני יוצא, היום ארדואן רק אמר שגם ההפיכות הצבאיות של 1980, 1997 ואפילו ניסיון ההפיכה הכושל של 2016, יש שם את האצבע היהודי הציוני, אוקיי? תודה רבה לכם, תודה. רציתי להגיד תודה, חי.